עוד ספורטאי עתיד ורוד, ישי אוליאל. נכון, ישי אוליאל רק בן 16, הטניסאי הזה יונית, וכבר יש לו כמה שנים מאחוריו של ציפיות ולחץ שהוא מתקדם עם זה יפה. האם הוא יהפוך לטניסאי מקצועני? כולנו מקווים. הוא בדרך הנכונה, ותפסתי אותו לאיזה ביקור נדיר שהוא עושה כאן בישראל. הנה הכתבה. בגיל 16, ישי אוליאל הוא איש העולם הגדול, כמעט לא נמצא בארץ, וגם כשהוא כאן, הוא מבלה המון על המגרש. דבר ראשון, זה הכי חשוב לאהוב את מה שאתה עושה. אני אוהב את מה שאני עושה, אני מנסה להשתפר בכל יום בכל מה שאני עושה. אם אני לא מצליח, אז אני אנסה עוד פעם לעשות. הוא כבר התרגל להיות זה שכולם קושרים לו כתרים ומספרים כמה גדול יהיה. הרי בגיל 12 זכה הילד מרמלה בפעם הראשונה בטורניר האורנג' בול בפלורידה, וקיבל כבר אז שיחה מראש הממשלה. שלום ישי, מזל טוב. תודה רבה. לא היה מי שיחזיק לי את ישי, אז הלכתי לטירן בוקבזה בטניס. הוא אומר, תעשי טובה, תשים אותו, כי אין לי מי שישמור עליו. הוא אומר, טוב, ושיחק יום הראשון, שני, השלישי, כבר רביעי, כבר אמר לי, יש לו את זה. בינתיים הוא התבגר, הסתפר וצמח עד לגובה של 1.85 מטר. דבר אחד לא השתנה, הוא עדיין מהטובים בעולם לגילו, וכשקריירת הבוגרים כבר מעבר לפינה, הציפיות רק הופכות למלחיצות יותר. שם על האלף כל המון לחץ, אבל אני לוקח את הלחץ הזה למקום טוב, שרוצים רק לטובתי ושאני אעשה את הכי טוב שאני יכול. בתחילת החודש בפריז זכה ישי עם שותף צ'כי בטורניר הזוגות לנוער ברולאן גארוס. עוד נקודת ציון, בטח כשישי מתחרה עדיין מול טניסאים מבוגרים ממנו. הצמה להישגים וההתלהבות בארץ מטניסאי נוער כל כך חורגים מהמקובל, עד שישי עצמו לעתים מעט נבוך מהעניין. אפילו הילד ששיחקתי איתו בצ'כיה, הוא כאילו התפלא, הוא ראה את כל ההודעות ששלחו לי, הוא לא האמין, לא שלחו איזה 4 הודעות. והוא רואה אותי בעיתונים כל מקום, אז הוא התפלא כאילו. Go, then. 1, 2, 3. הוא זוכה לליווי מאיגוד הטניס, והוא גם הדובדבן שבקצפת של פרויקט דיוויד סקווד, של הפילנטרופ היהודי האנגלי דיוויד קופר, שמממן ודואג לכל מה שצריך. כמה מאמנים עובדים איתו במשרה מלאה, ולאחרונה הצטרף מאמן ספרדי, שבסיוע כטניסאי דורג 18 בעולם. For the moment, he's doing well. He's having a nice progression, but that doesn't mean anything because after he has to become professional, it's a big jump. שחקן טניס, לא משנה איך הוא נראה בחוץ, לא כולם בפנים חזקים, ותמיד הוא היה חזק בפנים. ישי. קום. פעם אתה. ישי לא נשאר לבד רגע, המאמן הישראלי הצמוד אליו הוא ז'אן פוצ'טאר, שלימד אותו את יסודות הטניס. הוא מפגין יכולות נוספות כמו כישורי השכמה ייחודיים. ישי! כשהוא מצליח להתעורר, הוא גם מספיק ללמוד דרך המחשב בתיכון עמל ברמלה. אך מודה שהוא מצטיין יותר בחבטות הבקהנד, פחות בעבודות בגיאוגרפיה.